קטן. האם כדאי להשקיע במטח, לקנות דולרים כשהם זולים? אני לא אגיד לכם הרבה פעמים את זה, אבל התשובה הגורפת היא לא. לא, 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 לא. לא משקיעים במטח. למה לא? השינויים במטח הם מאוד מהירים. קשה לנבא את העליות או הירידות שלהם. למה יותר? העליות והירידות נקבעות על ידי שחקנים מאוד גדולים, כמו שאמרנו, מדינות, חברות מאוד גדולות. אין לשחקנים בודדים יכולת לשלוט על מטבע. ומעל הכל, כשאתם עושים החלפה, יש שער חליפין. והעמלה שעולה לקנות או למכור, אוכלת לכם את כל הרווח שאתם יכולים לצבור. בבקשה, אם אתם לומדים משהו אחד מתוך השיעור הזה, זה לא עושים השקעות במטח. פשוט לא יעיל. אתם מוזמנים להיכנס לגוגל או לכל דבר אחר ולראות את ההיסטוריה של הדולר מול השקל, לראות איך עובד שער חליפין מול קנייה ומכירה. אנחנו לא ניכנס לזה לפה, זה לא מורכב, ואני מפציר בכם לנסות. אנחנו נדבר על הנושא השני. האם מדינות מתערבות בחוזק המטבע שלהן? כן, אבל למה ואיך הן עושות את זה? איך המדינה מתערבת בכוח של מטבע? אז בואו נתחיל מהלמה. היא יכולה לעשות חיזוק. אם היא תחזק את המטבע המקומי, היא תגדיל את ההכנסות מחו"ל, זה יאפשר פיתוח של העסק ולשלם משכורות ופיתוח של הכלכלה. היא יכולה גם לעשות החלשה של המטבע המקומי, ואז לא משתלם לקנות או לייצר בחו"ל, עדיף יותר באותו הארץ. זה מגדיל משרות בארץ ומקטין את האבטלה. זאת אומרת, למדינה יש יתרון לשלוט, לחזק או להחליש את המטבע שלה. ובאופן כללי, מדינות מעדיפות שהמטבע שלהם יהיה חזק, כדי שיישאר בבית. כל העניין של להחליש את המטבע, לחזק אותו, לנצח מול מטבע כזה או אחר, נקרא מלחמת מטבעות, וזה מושג שאולי תשמעו בעתיד. עכשיו דיברנו על למה. בואו נדבר על איך עושים את זה. אז אפשר לעשות הורדת הריבית. זה גורם להשקעה בארץ ולחיזוק המטבע. עכשיו ריבית זה נושא שאנחנו נדבר עליו בהרחבה בהמשך. אבל מה שצריך להבין זה שאם מורידים את אותה ריבית, ההשקעה בארץ והחיזוק של והמטבע מתחזק. אפשר גם להדפיס כסף, לייצר יותר כסף ממה שיש, וזה מגדיל את האינפלציה. גם מושג שאנחנו נדבר עליו ממש שיעור הבא. המטבע שלנו הוא שווה פחות, כי יש ממנו יותר, וזה מחליש. אופציה שלישית ונפוצה, והנה פה זה קצת יצלצל לנו בתור אנשים שרוצים לגרום לכסף להיות יותר רווחי, זה מק"מים. מק"מים נקראים מלווה קצר מועד. זה אפיק השקעה שפתוח לכל הציבור, לי ולכם. והוא נותן תשואה, רווח, ידוע מראש. המדינה בעצם סופגת כספים מהציבור, לוקחת מאיתנו עוד כסף, ואנחנו מלווים לה את הכסף, והיא תביא לנו את הכסף עם עוד משהו שנקרא ריבית. שוב, נדבר על זה בהמשך. זה מבסט את האינפלציה. יחד עם מק"מים יש מושג שנקרא פק"ם, וזה פיקדון קצר מועד, והוא משהו שהבנק יכול להפיק. הם מלווים בשניהם באותו אפיק השקעה, ולכן מק"מ ופק"ם יהיו באותו אפיק וחשיבה. יש משהו נוסף מהשיעור הקודם, ודיברנו עליו, שטר חוב. זוכרים מה זה שטר חוב? שטר חוב זה העובדה שאני יכולתי לכתוב כמה כסף אני הולך להביא לבן אדם אחר. בעצם דומה למה שאנחנו מכירים כצ'ק. בואו נראה בממש קצרה איך כותבים צ'ק. אז צ'ק נראה בצורה הבאה. יש לנו את השם, ישראל ישראלי או ישראל ישראלסקי. אנחנו כותבים את הסכום פה. אני מדגיש לכם, סליחה, שימו שני סלשים על הכסף כדי שלא הוסיפו לכם עוד מספרים בצדים. כותבים את הסכום כסף גם במילים, ומוסיפים את המילה בלבד בסוף. תאריך וחתימה. יש אפשרות גם לכתוב צ'קים ללא שם, ושימו לב שהוא רק רשום עם המוטב בלבד, שיהיה רשום את הדבר הזה, וגם ללא סכום. הם נקראים צ'קים פתוחים והם מסוכנים יחסית. ולכן, בשמחתי אתם עדיין מתעסקים עם זה, אבל כשזה יתקרב, אנא תשאלו גורם מוסמך. עכשיו, שטרי חוב. גם המדינות יכולות לייצר שטרות חוב. למה זה? אז אם נחשוב על זה, המשמעות של שטר חוב זה אומר, אני הולך להחזיר לכם את אותה כמות. למה שהמדינה תעשה את זה?
המדינה תייצר את אותו שטר חוב, שנקרא אג"ח, איגרת חוב, כדי להכניס אליה יותר כספים. למה אנחנו רוצים בכלל לקחת לה ולתת לה את ההלוואות? כי זה אפיק השקעה, זה דרך טובה, או יותר נכון סולידית, רגועה, להשקיע בה. בואו נדבר שנייה על אגרות חוב, כי זה אפיק השקעה שאנחנו נתייחס. המדינה, אותה ממשלה, יכולה להלוות כסף מהציבור, זאת אומרת, לוקחת כסף מכלל האנשים התושבים, מנפיקה אג"חים, איגרת חוב, ומחזירה להם את אותו חוב במועד שנקבע מראש עם ריבית ידועה. זאת אומרת, אם אני מביא 100 שקל, בעוד שנה אני אקבל עוד 3%, 103, ובעוד שנה עוד 3% ריבית קבועה וידועה. ואנחנו בתפקיד המלווה, אלה שיש לו את הכסף, והמדינה לא לוקחת מאיתנו את זה ותחזיר לנו. זה לפרק זמן בינוני קצר. האג"חים, בשונה מפיקדונות המק"מים, הם ממש נסחרים, זאת אומרת אפשר לסחור איתם בבורסה, וגם אם יש איגרת חוב ששווה 100 שקל, אני יכול למכור אותה ביותר ב-101. כל עיקרון ההשקעה נשמור לשיעורים מאוחרים יחסית שנבין את כל המושגים. אז אם נסכם שנייה את מה שלמדנו היום, למדנו על מט"ח, שזה מטבע חוץ של מדינות זרות, זה יכול להיות דולר, ארצות הברית, אירו, אירופה, לישט או פאונד, באנגליה ויין היפני. חוזק המטבע, כמה המטבע המקומי שווה מול המט"ח עם מטבעות החוץ. המק"מ זה מלווה קצר מועד, הוא אמצעי שהמדינה מפיקה, והוא אפיק השקעה מאוד מאוד סולידי, וידוע מראש, שם הכסף לא נזיל, אי אפשר לפדות אותו. מה שהפקדת לאותו זמן נשאר שם. אג"ח היא איגרת חוב שמנפיקה הממשלה, המדינה, והוא אמצעי השקעה סולידי עם ריבית קבועה. אפשר לסחור איתו, ובגלל שהוא אפשר לסחור איתו, ואפשר לקבל עליו יותר ופחות, הוא נזיל. אני יכול נורא מהר לקחת את הכסף חזרה. אם נסתכל על זה שנייה בשני העולמות, יש לנו את העולם הזה, שזה ההשקעות הסולידיות, שדיברנו עם האג"ח הממשלתי והמק"מים. המק"ם הוא לטווח קצר, האג"ח הממשלתי זה שנים רבות, אבל עדיין נחשב בינוני. והמטרה היא שמירה על כסף או השקעה לטווח בינוני. המט"חים מהכיוון השני, זה המטבע חוץ, המטבע שנמצא מעבר לים, שהשקל הוא חלש, זה עוזר לחברות ההייטק ולמפעלים, והשקל חזק, מוזיל לנו את הקניות. תמיד תחשבו בתור אלה שקונים מאלי אקספרס. ויש לנו את המטבעות חוץ המובילים, אם זה הדולר, האירו והלישט, הם נמצאים שם. מקווה שהחכמתם, בהצלחה בשאלות.